שלום חברים, היום אנחנו באים לדבר לכם הרבה טייקים ולעניין פסח, ופסח ששמעתי באינטרנט ללכות ממנו מומונים וגם תחת עצה סודית. אז בואו נתחיל. הניב הראשון הוא שאם ניקח עגבנייה, ניקח גם רובה מים, ניקח שפריץ שאי אפשר איתו למות, נחבר אותו לדבר הכחול, נשפריץ על העגבנייה, ניקח רובה אש, נשרוף את הראש של העגבנייה, זה נראה לי לקח לי קצת הרבה זמן לשרוף. הנה, והחצי הראשון של הניב שלנו הוא שהראש שלו בוער באש למרות שהוא לא מת. ועם זה אפשר להשתמש בכל מיני סרטי יוטיוב. זה נראה כל כך יפה. טוב, בואו ננסה יותר לחמם פצצת אטומית. זה לא, זה הרובה. איפה הוא? לא, זה נתוקן. לא, הנה הוא. וכן, עכשיו כולו נשרף. למרות זה גם יפה ליוטיוב, אבל על הניב שגם כל הטומטים יכולים להיות אדומים. בואו ננסה עוד קצת. נראה לי זה כבר יותר מדי. טוב, בואו נחפש את מר טומטו. טוב, ניב שני. רובוט יכול להיות חי למרות שהוא מת אם לחשמל אותו. זה נשמע קצת שקר, אבל בואו נראה אם זה יעבוד. אני הרגתי רובוט, ואני לקחתי גנרטור, חיברתי אותו בחוט חשמל, אני אעשה את הגנרטור יותר חזק, לא עובד, עדיין לא הפעלתי. איך אתם מסתכלים? טוב, עכשיו הפעלתי, ובינתיים הרובוט לא קם לחיים. בואו אולי נחכה עוד קצת. אולי עוד קצת נחכה. בואו ננסה כוח יותר חזקה. נגיד סוג של 100. עדיין הוא לא קם לחיים. הופך זה כבר מעצבן. בואו ננסה כבר לעשות את זה ל200. אפילו אולי זה, את המספר הזה. למספר הזה. תתחמם. טוב, זה שקר. למרות שיכול להיות שעשיתי משהו נכון, אבל עכשיו אני לא אבדוק. טוב, למי הבא הוא משהו כזה, מישהו יודע מה זה? לא יודע. וגם על משהו כזה. מחמם אפקטים. בינתיים לא נהיה כאלה, ונעבור לסודות עם האסמבלר שלנו. האסמבלר החדש שלנו. אחי, אין לי פרסומות, בגלל שאני יוצר סרטון.
לאסמבלר שלנו. אמרו שבאסמבלר אפשר להכין רובוט, אם להכניס אליו צ'יפ, להפעיל את האסמבלר. בואו נבדוק אם זה אמיתי. וואו, באמת יצא לנו רובוט. זה אמת. אוי! כן. ועכשיו עוד באג. אם ניקח פצצת אטומית, ניקח גם אבטיח, נכניס את הפצצת אטומית גם לאסמבלר, נפעיל את הפצצת אטומית ונסגור את האסמבלר. א', הרובוט לא כולנו יתקפת את ב'. בואו נסתכל מה נולד לנו מהאסמבלר. זה מיט מהאינטרנט שאפשר לקבל איזשהו איש חדש, ובמקום איש חדש קיבלנו איש אבטיח שרוף. טוב, לא בא לי להסתכל על איך הוא בור, אני פשוט אכניס אותו לדבר הזה, וזהו, נמשיך עם האסמבלר שלנו. עכשיו נעבור לחצי של הקופסה המסתורית. טוב, כדי ליצור את הקופסה המסתורית, קודם כל צריך לשים כמה דברים. וגם את זה. יופי, עכשיו מפעילים את האסמבלר שלנו. ויצאה לנו קופסה מסתורית, שלפי חוקי המשחק אסור לפתוח. לא. אבל כולם פותחים אותה. ואם נפתח אותה, יהיה לנו קוד. ועכשיו לי יש את הקוד. תשימו אותו ממש טוב, אני עושה אותו בהילוך איטי. קודם כל ככה, אז ככה, אז ככה, אז ככה, אז ככה, אז ככה, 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 ואם משהו לא קרה טוב ולא קיבלתם זה תגידו, ובינתיים אני לוחץ על הכפתור, טיפ. ואמורה לנו בסוף הזה לצאת משהו. אם אולי לא יצא לכם טוב, תעשו מההתחלת הסרטון, כי זה קוד מאוד ארוך. ועכשיו אנחנו מפעילים את זה. אוי, לפני שהוא מפעיל את זה, אני אכתוב לו את זה. לא היום. טוב, אני מפעיל את זה, ואני כותב כזה קוד סודי. למדתי אותו מ-ChatGPT. התאריך שבו נולד המשחק וואו, זה בשנה הזאתי. מי זוכר את הדבר הזה? קצת עובר הזמן. זה ב-2024. זה ב-2023. זה ב-2022. זה ב-2021. וזה שהמשחק רק ניצר. טוב, מקווה שנהנתם. ביי.